אני לא מפחדת. גם כשבאתי לראיון בערוץ 2, אמרו לי לא ללכת, שאני לא אקבל את ה... שאני לא אשיג את המטרה שלי, שזה רק יפגע בי. יראו את הפנים שלי, יציעו לי לעשות את הראיון עם טשטוש. אני לא עשיתי משהו רע, אין סיבה שאני אשים טשטוש על הפנים שלי. ואני לא מפחד שזה יעלה לאינטרנט, ואני לא מפחד שזה יעלה. זאת אני, נקודה. מי שרוצה יקבל אותי כמו שאני. מי שלא רוצה, תסתובב ותלך. כשהייתי קטנה, הייתי עם אמא שלי בסופר וראיתי מישהו אתיופי. שאלתי את אמא שלי, מה יקרה אם אני אתחתן עם אתיופי? אז אמרה שאם הוא בן אדם טוב, הכל טוב. אחרי כמה שנים, דווקא לפני הגיוס, נסעתי לאוסטרליה, וכשחזרתי, רציתי כאילו קצת לצאת מפרדסיה, ועברתי לגור במרכז. גרתי בחולון ועבדתי בעזריאלי. באחד הימים שיצאתי מהעבודה רציתי קצת ללכת לים. ראיתי בן אדם שחור שסקרן אותי. שאלתי אותו איך מגיעים לים. ואז הוא בא איתי לים. ומשם כאילו הכל התחיל. ואז הוא הזמין אותי לבוא למסיבה ופשוט עניין אותי החיים שלהם והמנטליות שלהם והסגנון שלהם. אני בן אדם סקרן, אני אוהבת לראות וללמוד דברים שונים, זה מעניין. ואז לאט לאט התקרבתי ואהבתי. האפריקאים, ואני בכלל לא אומרת אפריקאים, לא סודנים, לא אריתראים, כי אני רואה אותם כאחד. הם דומים לישראלים בחיבור שלהם, איך נגדיר? בזה שיושבים באוטובוס ומדברים אחד עם השני, בזה שאם למישהו קשה אז הם יעזרו לו, בדלת הפתוחה לבית שלהם שהם יקבלו אנשים, שבאירופה זה לא ככה, באוסטרליה זה לא ככה. באוסטרליה כל אחד מסתכל לחלון הדרך שלו, וזהו. בן אדם ייפול מאופניים בדרך ואנשים ילכו לידו וימשיכו. פה זה לא יקרה. פה כשיראו אישה עולה עם סכין לאוטובוס, ירימו לה את זה. יקומו למבוגר באוטובוס שישב. לאישה בהיריון, יעזרו לה. בזה הם דומים. במים שונים, בשמחת חיים, במסיבות שלהם. שבתוך הקושי שלהם, הם עדיין מוצאים את האהבה ואת האושר להמשיך. איך הכרתי אותו? כבר גרתי באזור תל אביב וכבר הייתי קצת מעורבת בקהילה של האפריקאים והוא בא מאילת לבקר את אח שלו ובאתי עם חברות שלי בערב לשבת בבר שלהם ואז ראיתי אותו והתחלנו לדבר ואז במקום נשאר שבוע בתל אביב ולחזור לאילת, הוא נשאר שנתיים. בשבוע הראשון התחלתי להכיר אותו ואהבתי את השמחת חיים שלו, את האחריות שלו על החיים, שהוא חושב קדימה, מתכנן את החיים שלו. את הטוב לב שיש בו. הוא עשה אותי בן אדם יותר רגוע, הוא עשה אותי בן אדם יותר שמח. יכולתי לשתף אותו בכל דבר בחיים שלי בלי לפחד מתגובות. זה נכון שיש חוק כזה של חיים משותפים במשרד הפנים. השאלה איך אתה... השאלה, אתה צריך לעבור דרך כדי לקבל את האישור הזה. והדרך שהם מעבירים עד לקבלת האישור היא יותר קשה מיציאת מצרים. חדירה לפרטיות ברמות הכי
הכי אינטימיות. שקרים של משרד הפנים, של שייסע לסודן וייסע לאפריקה וישלח מסמכים ויחזור, ו איך הוא יחזור? כאילו, עם איזה מסמך את רוצה שהוא יחזור? להביא אישורים של אישור רווקות, אישור תעודת לידה ותעודת יושר מסודן. אין לנו שגרירות בסודן. משטרת ההגירה הייתה אצלנו לפני שנה וחצי בבית. למה זה לא כתוב להם במחשב? הנה עוד אישור שאנחנו זוג, בהפתעה, ב-4 בבוקר. מאיפה הם יביאו את האישורים האלה? ועם איזה חתימה של איזה שגרירות צריך להביא חתימה, כאילו אימות, שהם כשגרירות ישראל? אין דבר כזה. אז הלכתי למשרד הפנים ושאלתי אותה, אוקיי, עכשיו הוא בסודן. עכשיו הוא בסודן. הוא מביא את המסמכים ממשרד הפנים. איפה מאמתים אותם? בשגרירות מצרים, של הישראלים, בשגרירות, איפה? לא, בדרום סודן. איך בן אדם מצפון סודן יכול להיכנס לדרום סודן? זה לא אפשרי. זה מדינות אויב כרגע, לא? אם אני לא טועה. אני טועה? לא. איך בן... אז... עוד שקר של משרד הפנים. אז לשגרירות ישראל במצרים אי אפשר. שאלתי אותה 3 פעמים. אי אפשר. אי אפשר. חד משמעית. למה? ככה. אין תגובה. התגובות שיש ברחוב לגבי הקשר שלנו הן לא הכי סימפטיות שיש. כשרואים אותי מגיעה לבר של האפריקאים, אז לפעמים המשטרה עוברת ברחוב, ואז שואלים אותי מה אני עושה פה. אם אני לוקחת סמים, אם אני עובדת בזנות. למה? כי הוא בן אדם שחור? או שאני מסתובבת איתו ברחוב בים, אז מישהו אומר לו, תחזור מאיפה שבאת, אתה לא יהודי, זה לא המקום שלך. אתה לא משרד הפנים. אתה גם לא לאלוהים. אלוהים ברא אותו בדיוק כמו שהוא ברא אותך. או שאני הולכת איתו בקניון, ואז מישהי שואלת אותי, אני יכולה לשאול אותך שאלה בצד? לא לידו? אוקיי, בסדר. כאילו, אם יש לך משהו להגיד, את יכולה להגיד את זה גם מולו, אם את... חבל שאת מפחדת. ואז היא שואלת אותי, את חברה שלו? אני אומרת לה, כן, זה הבן זוג שלי. אז היא שואלת אותי, ולא אכפת לך שאת קוטעת את היהדות שלנו? אמרתי לה שאני לא בן אדם דתי. אני מאמינה שיש אלוהים אחד ליהודים, למוסלמים ולנוצרים. ושכדאי לה גם ללמוד על דתות אחרות. אולי זה יפתח משהו אחר. ידע זה כוח. אני מתייחסת לאנשים שבאים אליי ברגוע, בכבוד, או מתעלמת וממשיכה הלאה. הם לא... הם אנשים מהרחוב. הם לא חלק משמעותי בחיים שלי. זה לא שווה. אני צריכה להתרכז בחיים שלי. כשאני קמה בבוקר, מסתכלת במראה, ויודעת שטוב לי, ושזה הבן אדם שאני אוהבת ועושה לי טוב, זה מה שחשוב לי. קשה לו הרבה יותר ממני בתגובות של אנשים. הוא קצת יותר רגיש. התגובות הן יותר אליו ולא גם אליי, אבל יותר כלפיו.
לא פעם, לא פעמיים יצא לי לשבת איתו בבית ולשמוע כמה קשה לו עד כדי דמעות. ואני יכולה להבין את זה. אבל זה גם מגיע להטרדות ואיומים. אנחנו מקבלים הרבה הודעות לפייסבוק של איומים שהגיעו אלינו הביתה ויפגעו בנו פיזית, יהרגו אותנו, כללות, זונה של סודנים, אתה לא שייך לפה, הולך מפה, אנחנו נמצא אותך, אנחנו נתפוס אותך, תקבל את מה שמגיע לך, כל מיני. זה עצוב לי שהמדינה שלי ככה, זה עצוב לי שהאחים שלי, שהם אומרים שהם אחים שלי, במקום לתמוך ולעשות טוב, הם פוגעים. האם את מפחדת שזה אכן יקרה, או האם את חושבת שזה, אני עושים רוח, וואל רעש, זה רואנטות, זה לא ממש? לא, זה קורה במציאות, זה קורה את ה... הדברים האלה קורים במציאות, העבריינים על מדים שמגיעים לרחוב, שקוראים להם משטרה, שמרביצים לאישה אתיופית בהיריון ולא יודעים אם היא סודנית, אריתראית או מי בכלל, מעיזים להרים ידיים בלי סיבה. זה מה שמכעיס אותי, בלי סיבה. בסדר, תמצא מישהו שעושה משהו. קח אותו לתחנת משטרה. אבל ללכת ברחוב ולדחוף לאדם ולחשמל אנשים ולשים גז בלי סיבה? למה? התדירות של המשטרה שמגיעה לפה לרחוב היא יומיומית. היא מינימום תפסו שורה של מחבלים. מכוניות, כאילו, כמויות של שוטרים וסוסים ומכוניות על בן אדם אחד נגיד, או שתיים שראו ברחוב מסתולים. נו. גם אנחנו שותים בימי שישי במועדונים. מישהו בא לישראלים שיוצאים ממועדון מסתול באלנבי או בנמל תל אביב? לא. התדירות היא יומיומית. באחד הימים שהסתובבנו בערב, יום שישי בערב, אני חושבת 50 בערב, שישי בערב, לא משנה, יצאנו מהבר של הסודנים, והגיע שהגיעו שוטרים, וצעק לנו... זונות של סודנים, הלוואי שיאנסו אתכם, למה אתם מסתובבות פה, לכו לבית, בתקיפות אתה שוטר, אתה אמור לשמור עלינו, לא? הלוואי שיאנסו אתכם, זה מה שיש לך להגיד? לכו תפלו במכוניות שמתפוצצות כל שבוע ברחובות. אתם נטפלים לחלשים, כאילו... בסדר, בגלל זה אתה שוטר. אני כבר אדישה על המצב, כי חבל מאוד, אבל התרגלתי לזה, ואני עומדת לפתח אור של פיל, אבל עצוב לי שככה נהיה מהמדינה שלנו, ממש. כאזרחית מותר לי לבקש פרטים משוטר. הם לא נותנים. כאזרחית מותר לי גם לצלם אותם עושים משהו שהוא לא חוקי. לקחו לנו את הטלפון מהיד ושברו לי אותו. וגם על זה קיבלתי דחיפה ומכה. הם נכנסים לבתים של אנשים בלי צווים. כשמשטרה באה לבית, הוא צריך להיות לו צו בית משפט, אישור חיפוש. אין אצלם דבר כזה. ואם לא ייתנו להם להיכנס, אז הם יחטפו מכות. אז מה עדיף לסודני? לקבל מכות או לתת לו להיכנס באין ברירה, ואז לקבל בית הפוך ושבור?
האווירה בשנים האחרונות השתנתה בקיצוניות מטורפת. לפני כמה שנים היית בא ליום הולדת של אפריקאי, והיית רואה את כל החברים מגיעים ונהנים בלי שאף אחד יפריע להם. עכשיו כשיש יום הולדת למישהו וחוגגים לו, קודם כל אנשים מפחדים לצאת מהבית, אז לא מגיעים כולם, ומי שמגיע, אז המשטרה מגיעה באמצע ושובר את דברים ומרביצה להם בלי סיבה מוצדקת. אני לא תומכת בעבריינים, אני לא תומכת באנשים שהם לא יודעת, הם לא עבריינים. מישהו עבריין הוא לא יהיה לידי. ובכל קהילה, בכל דת, בכל מגזר, יש את האנשים הטובים ויש את האנשים הרעים. אז אם בן אדם אחד עושה משהו שהוא לא טוב, אז זה לא אומר שכולם כאלה. פעם היית הולך ברחוב ורואה אנשים חיים. עכשיו אתה הולך ברחוב איפה שהם גרים ואתה רואה אנשים מתוסכלים, אם אתה רואה אותם, אם הם לא מתחבאים בבתים שלהם. אני לא משווה את השואה למה שקורה פה, להם יש את השואה שלהם באפריקה. אנחנו במקום לתמוך בהם ולעזור להם ולהוציא אותם מהמצב שלהם, מחזירים אותם לשם. למה? למה לחזור על טעויות שהיו בעבר? תדעו מאיפה באתם ותדעו לאן אתם הולכים. דרך ארץ קודמת לתורה, לא?